שלום לכולם, אנחנו כאן בערוץ החדש שלי, Exploding Nile. היום אני אראה לכם סרטון על שרת PvP מאוד טוב, פוקי PvP, אני אדמין בו. אוקיי, בואו נראה לכם קצת על השרת. שרת שמאפשר גם פרוצים, זה קצת כאילו, זה, אם מישהו חושב שזה לא טוב, אני אומר לו שזה, לפי דעתי זה די טוב. זה מביא עוד אנשים לשרת וזה סך הכל כאילו זה כיף לשחק סתם PvP וגם בשביל זה השרת נועד. אז בואו נלך לספאון, אני כבר בספאון אבל אני אראה לכם איך זה. זה עיצוב שלי פה, די, יחסית כאילו זה. אני אלי 887 סאסה, קוראים לי בן. זה נייבו מאונר, שר אדיט, קואונר, בן SPC, אדמין, אני אדמין. I'm Mr. Star, הוא אדמין אבל צריך לשנות לו את הניק, ובן שלו אדמין. אוי, אופסי, שברתי. מודרייטורס, רמזו קואן, טומי, טומי F1424, דייוויד קיו גיימר, מייטר F13 ואדיר ארואן. קיצר זה הספאון, בואו אני אראה לכם את ה-FFA נתחיל. זה ה-FFA שלנו. תחמד כזה, רגיל. מי שלא יודע מה זה FFA, זה בשביל סתם קרבות כאילו גדולים. נחזור לספאון. 1v1 ארנה. ארנה מאוד יפה. תעשה פה 1v1 join. זה מכניס אותך לקרב אישי על אישי אחד על אחד. 1v1 ליב, ספאון, מיין ארנה, שזה בעצם הזירה הראשית. ועכשיו אני עומד להראות לכם את הקיטים. יש לנו את קיט צ'יקן, מה הוא עושה? יש לו שריון כזה, יש לו נוצה שנותנת לו סטרנג' ל-4 שניות וספיד 2 ל-10 שניות, יש לו ביצים שמה הם עושים? הם מביאים weakness ונראה לי slowness, משהו כזה. קיט מאוד נחמד, יש לו חרב על שבנה 2. ארצ'ר, ארצ'ר קיט רגיל, קשט, יש לו אינפיניטי פאוור 3 על הבואו ושבנס 1 בלייז פאוור. בלייז רוד עושה קליק ימני, עושה לך ספיד 2 וסטרנג 2 ל-20 שניות, זה אחלה קיט. סטומפר, סטומפר זה קיט שאם אתה קופץ על מישהו ממקום גבוה אתה חייב מבלוק כאילו, אתה חייב להיות לקפוץ כאילו עליו ואז זה הורג אותו כאילו. מי שלא יודע מה זה הקיט הזה, זה כאילו פישרמן, פישרמן קיט שאפשר לדוג איתו אנשים ולשים אותם בבורות, זה השריון שלו. הירו, קיט סטנדרט רגיל לגמרי. גמבלר, יש לו כזה, יש לו כזה דבר, זה כל פעם, הנה עכשיו זה נתן לי סטרנג', כל פעם שלוחצים קליק ימני יש קולדאון, אבל כל פעם שלוחצים קליק ימני על הגלוסטון דאשט, אז זה מביא לך פוג'ישן אחר, פוג'ן, משהו כזה. אוקיי, זה הקיט שלה, זה הנורמל קיט. עכשיו אני אראה לכם את ה-VIP קיט. אוקיי. טאנק, קיט פול דיימונד, קיט זה, פיירו, קיט פול גולד, יש לו יריות כאלה וחרב על שרפנס 1 ופיירספק 1, סלומן, קיט אדיר ממש, יש לו סלולס, וגם אם אתה מרביץ, ככה זה ביתיות הכל, קיט ממש חזק, חרב על שרפנס 3, וייפר, קיט ש... פול איירון, אם אתה מרביץ למישהו יש לו פויזן של וייפר. אוקיי, זה היה ה-VIP קיטס, עכשיו אנחנו ב-MVP קיטס. סופרמן, יהיה לו נוצה פה שאפשר לעוף, אבל זה בינתיים קיט חזק מאוד, שם נסטו. סופר ארצ'ר, ככה, אינפיניטי 1, פאוור IV שזה OP, שם נ2. סופר הירו, קיט מאוד OP, שם נ2 על אחר. אוקיי, זה הקיטים, עכשיו אני אראה לכם קצת את המפה.
ינאי בום האונר. קיצר, זה הבניין. כמו שאתם רואים, יש פה די הרבה אנשים עכשיו. לא כל כך הרבה, אבל היו הרבה יותר הרבה. 30 אנשים. קיצר, ואני צבתי את רוב הדברים פה. את זה אני בניתי, את המנוף הענקי, את זה, את המסוק, את הטנק, את זה, את זה, את העץ הענק הזה, את זה. את זה אני גם בניתי. לספיד 2. כאילו בניתי פה את רוב המפה. מי שרוצה שאני אבנה לו, אני גם יכול לבנות לו. גם את זה בניתי. גם את הבית הסקסי הזה. קיצר, אוקיי. בוא נשחק קצת PvP. בשביל זה הראיתי לכם את הסרטון הזה. So, אני עכשיו בקיט סטומפר. האנביל הזה לא עושה כלום, פשוט חייב להיות בשביל שהסטומפר יעבוד. האנביל חייב להיות בתוך בתוך האינבנטורי. אני לא כל כך טוב, אבל אני סביר. הנה הוא קיט צ'יקן, וגם קוראים לו צ'יקן, אז רמזו קניתי. אוקיי. קיצר, אני עומד להראות לכם עכשיו מה סטומפר עושה. או אחרי שאני ארוג את האיש הזה. אוקיי, בואו נראה. אם אתם... מי רואה עליי? זה שם. זה כולל. הנה, אם אני קופץ על מישהו מגובה אדיר, זה כותב אילי 887 סטומפט פיק פליי. זה אומר שאני קפצתי עליו מגובה אדיר, וזה הוריד לו לי זה מוריד רק שתי דמג' ולא זה מוריד את כל הנפילה, כך שהוא מת. זה הקיט. קיט מאוד טוב, יש לו פה גם ספיד 2 סטרנג'. זה אחלה קיט. טוב, אני סיימתי את הסרטון, אני אפרסם את ה-IP בדיסקריפשן. אם אתם אהבתם את הסרטון, תרשמו לערוץ, תעשו סאב, תעשו גם לייק, ואני אעשה עוד מלא סרטונים. אם אתם צריכים עזרה, מדריך, משהו, הכל אני טוב, כאילו אני יכול לעשות הכל. ומקווה שנהנתם, לייק פלוס סאב. ביי.